בסרטון היום נצלול לעומק של קלוד קוד, נעבור מהתקנה בסיסית, סוגי מודלים שונים, ועד לחיבור MCP ויצירה של סקילס וסאב אייג'נטס. אז בואו נתחיל. קלוד קוד הוא כלי תכנות מבוסס בינה מלאכותית. הוא מאפשר לכתוב, לערוך ולהבין קוד באמצעות שיחה בשפה טבעית. בעזרתו נוכל ליצור אפליקציות, משחקים, אתרים וכל מה שקוד יכול לבנות. קלוד הוא סדרת מודולי שפה שפותחה על ידי אנתרופיק והוצג לראשונה ב-2023. קלוד קוד הוא כלי שמבוסס על המודלים האלה, פותח גם הוא על ידי אנתרופיק והוצג לראשונה כפריוויו ב-2025. יש כמה דרכים להשתמש בקלוד קוד, כאשר הפופולריות ביותר הן דרך ה-CLI ודרך אפליקציית הדסקטופ. דרך ה-CLI משתמשים בקלוד קוד על ידי הרצת פקודה בתוך תוכנת מסוף, כמו טרמינל, פאוורשל וכדומה. אנחנו שולחים הוראות בשפה טבעית בטרמינל, וקלוד קוד מבצע את משימות הפיתוח על הקוד ועל הסביבה המקומית. דרך אפליקציית הדסקטופ אנחנו משתמשים בקלוד קוד דרך ממשק גרפי הכולל צ'אט ואזורי עבודה ויזואליים שמאפשרים לנהל ולפתח קוד ללא עבודה ישירה עם ה-CLI. שתי הדרכים משתמשות באותו המנוע, אך מציעות חוויית עבודה שונה. CLI נותן שליטה וגמישות גבוהה יותר, במיוחד למתכנתים, ולכן במדריך נתמקד ב-CLI. אז כמה זה עולה? לקלוד יש כמה סוגי מנויים, כולל גרסה חינמית עם מגבלות, תוכניות בתשלום כמו פרו ומקס ושימוש דרך API בתשלום לפי קרדיטים. נכון להיום קלוד קוד לא כלול בגרסה החינמית של קלוד. במדריך הזה אני משתמש בתוכנית פרו שמתאים להתחלה ולשימושים בסיסיים. במנויים כמו פרו ומקס משלמים מחיר חודשי קבוע ועובדים עם מגבלות שימוש קבועות. כברירת מחדל, אם אנחנו מגיעים למגבלה, השימוש פשוט נעצר עד שמתאפשר להשתמש שוב ואין חיוב נוסף. אז איך מתקינים את קלוד קוד? באתר של קלוד קוד, ב-Get Started, יש לכם פה שורת פקודה שבעזרתה ניתן להתקין את קלוד קוד. השורת פקודה משתנה לפי סביבת עבודה שלכם. אם אתם ב-macOS או לינוקס, אתם צריכים להריץ את השורת פקודה הזאת. אם אתם בווינדוס, אתם צריכים לפתוח את ה-PowerShell ולהריץ את השורת פקודה הזאת. אני ב-macOS, לכן אני אריץ את הפקודה הזאת. בואו נפתח את הטרמינל ונריץ את הפקודה הזאת. כמו שאתם רואים, הוא התקין לי את קלוד קוד. מצוין. כדי לבדוק שהקלוד קוד באמת הותקן, כדי לבדוק שזה באמת עבד, אנחנו נריץ את הפקודה קלוד, וזה המסך הראשי שאתם צריכים לראות כאשר התקנתם את קלוד. הוא בעצם שואל אתכם באיזה ערכת נושא אתם רוצים את הקלוד שלכם. אז אני כמובן אבחר בדארק מוד, ובהתחלה, ממש בהתחלה, הוא יבקש מכם להתחבר למשתמש שלכם בקלוד קוד, כדי להבין איזה מנוי אתם. אז אני משתמש במנוי פרו, ולכן אני אבחר באפשרות הראשונה. הוא אמור לפתוח לכם משהו כזה, ואני אעשה פה Authorize, ואני מחובר לקלוד קוד. בואו נראה. מצוין, כמו שאתם רואים, אני מחובר לקלוד קוד, לוחץ פה Enter, לוחץ שוב Enter, ועכשיו הוא שואל איך אני רוצה לקנפג את הקלוד קוד. אני אבחר באפשרויות המומלצות, אני פשוט אבחר בראשון, לחץ Enter. עכשיו הוא שואל אותי האם אני סומך על התיקייה שבה הרצתי את הפקודה קלוד. שימו לב, כאשר אתם מתחילים לעבוד עם קלוד קוד, אתם צריכים לתת לו הרשאה לאיזושהי תיקייה, שבה הוא יכול ליצור קבצים, ליצור לכם קוד ולקרוא את התיקייה הזאת. ולכן כאשר אתם מריצים את הפקודה קלוד בהתחלה, הוא שואל האם אתם סומכים על התיקייה שבה הרצתם את הפקודה הזאת. אז אני לא רוצה שהוא יעבוד מול התיקייה הזאת, כי זה בעצם התיקייה שיש לי בה הרבה דברים, שאני לא רוצה שלקלוד קוד יהיה הרשאה לקרוא את הקבצים האלה, ולכן מה שאני אעשה, ואני גם ממליץ לכם, ליצור תיקייה ייעודית לקלוד קוד, שרק לתיקייה הזאת לקלוד קוד תהיה גישה. אז בעצם מה שעשיתי עכשיו, הוא יצרתי תיקייה חדשה בשם קלוד קוד, ואני עכשיו יפנה את הטרמינל שלי אל התיקייה של קלוד קוד, ופה אני אריץ את הפקודה קלוד. ועכשיו אני יכול לבחור, כן, אני סומך על התיקייה הזאת, ולתיקייה הזאת אני כן רוצה לתת גישה לקלוד קוד, אז אני אבחר ב-yes, וזהו, התקנו את קלוד קוד, ואנחנו יכולים להתחיל לעבוד. אבל אני לא בטוח שאנחנו רוצים לעבוד ישירות מול הטרמינל בצורה הזאת. בפועל רוב המפתחים עובדים מול IDE, כמו VS Code, קרסר וכדומה, והמעבר ל-IDE יאפשר לנו להבין בצורה יותר טובה מה קלוד קוד עשה. נוכל לראות איזה קבצים קלוד קוד יצר, איך הוא בדיוק ערך את הקבצים, נוכל לקרוא את הקוד שהוא כתב ואפילו לערוך את הקוד בצורה ידנית. אני ממליץ להשתמש בקרסר. קרסר הוא IDE שמבוסס על VS Code עם שכבת AI מובנית, אבל במדריך היום אנחנו נתעלם לגמרי מהשכבת AI הזאת ונתמקד בעבודה עם קלוד קוד בתוך IDE.
אז תפתחו IDE, זה יכול להיות כל IDE, אני בחרתי בקרסר, אז בואו נתחיל לעבוד. מצוין, אז התקנתי את קרסר ופתחתי אותו בתיקייה שיצרנו קלוד קוד. יכול להיות שאם זה הפעם הראשונה שאתם התקנתם את קרסר, אז אולי לא ייראה בצורה הזאת, ואתם יכולים לשחק פה קצת עם הכפתורים כדי שזה ייראה בצורה הזאת. יכול להיות שהוא יפתח לכם על ההתחלה את ה-Agent Windows, אז תבחרו ב-Editor Windows, שזה בעצם מה שאנחנו רואים פה, ויכול להיות שזה יהיה פתוח, אז אפשר לשחק קצת עם הכפתורים כדי להגיע, ותגיעו למצב הזה, מצב שבו אין שום דבר והכל ריק, ואפשר להתחיל לעבוד. קלוד קוד עובד מול הטרמינל, אז לכן בואו נפתח את הטרמינל בתוך הקרסר. כדי לעשות את זה נלחץ פה טרמינל, New Terminal, ונפתח לנו טרמינל שבתוכו אנחנו יכולים להריץ את קלוד קוד. כדי לעשות את זה, כמו קודם, פשוט נכתוב קלוד, וזהו, רצנו את קלוד קוד. שימו לב שאחרי הפעם הראשונה, קלוד קוד לא יבקש מכם להתחבר מחדש. ההתחברות זה היה רק בפעם הראשונה, אבל אם תריצו את קלוד קוד בתיקייה אחרת, הוא עדיין נשאר אתכם האם לתת הרשאות לקלוד קוד בתיקייה האחרת. אוקיי, אז לפני שנלמד על כל הקונפיגורציה והיכולות של קלוד קוד, בואו ניצור את הפרויקט הראשון שלנו בקלוד קוד. זה בעצם הטרמינל שלנו, ואנחנו יכולים לכתוב לו כל מה שאנחנו רוצים בשפה חופשית, והוא יבנה לנו את זה. אז בואו נתחיל במשהו פשוט, במשחק X עיגול, אז בואו נכתוב את זה והוא יבנה את זה. Build a tic-tac-toe game that I can play on the web. ועכשיו שימו לב, הוא מתחיל לבנות לנו את המשחק. אוקיי, הוא סיים לבנות את המשחק והוא מבקש ממני רשות ליצור את הקובץ הזה. אז אני יכול להגיד לו כן, או שאני יכול להגיד לו כן, ואל תבקש ממני יותר רשות ליצור קבצים במהלך הסשן הזה. אז זה מה שאני אבחר, ושימו לב, הוא מתחיל לעבוד וליצור את הקובץ הזה. אוקיי, הוא סיים לבנות את המשחק, ועכשיו הוא מבקש ממני רשות להריץ את הקובץ הזה. אז אני יכול להגיד לו כן, תריץ, או שאני יכול להגיד לו כן, תריץ את זה, ואל תבקש ממני יותר רשות לפקודה open. אז אני אבחר בשני, ועכשיו הוא אמור לפתוח לכם את הדפדפן עם המשחק, אז זה המשחק. כמו שאתם רואים, זה עובד, הוא באמת הצליח לעשות את זה בצורה מאוד פשוטה, אבל זה רק הפרויקט הראשון, זה פרויקט פשוט. בהמשך אנחנו נבנה פרויקט יותר מורכב, ונכיר את היכולות של קלוד קוד לעומק. אז הוא בנה לנו את המשחק, אבל בואו נחזור רגע ל-IDE, כמו שאתם רואים, זה הקובץ שהוא יצר, הטיק-טק-טו, שזה בעצם המשחק שראינו עכשיו, משחק פשוט ב-HTML, אבל הוא יצר פה עוד תיקייה של דוט קלוד. קלוד קוד מייצר אוטומטית את התיקייה דוט קלוד, ובתוכה הוא שומר מידע והגדרות שקשורים לפרויקט ולעבודה שלו. אז שימו לב, הוא יצר לנו את settings local JSON, שבתוכו הוא מגדיר את ההרשאות שנתנו לקלוד. אז כמו שאתם רואים, אנחנו נתנו לו הרשאות להריץ פקודות בש, את הפקודה open, כאשר אנחנו הרצנו את המשחק. לקלוד קוד יש כמה רמות של הגדרות, והרמה של ההגדרות נקבע לפי המיקום של התיקייה דוט קלוד. כמו שאתם רואים פה, התיקייה דוט קלוד נוצרה בתוך הפרויקט, ולכן כל ההגדרות שנכתבו פה יחולו רק על הפרויקט הזה. שימו לב שיש עוד כמה רמות שאנחנו יכולים לבחור. לדוגמה, אם אנחנו רוצים להכיל הגדרות על כל הפרויקטים, אנחנו כנראה נעשה את זה ברמת היוזר. בעצם יש לנו תיקייה דוט קלוד כללית בתוך המחשב, שבתוכה אנחנו יכולים לכתוב הגדרות שיחולו על כל הפרויקטים שלנו. אם אנחנו רוצים על פרויקט ספציפי, כמו שאנחנו עשינו, אז נכיל את ההגדרות בתיקייה דוט קלוד. בואו נדבר על קומנד. בזכות קלוד קוד אנחנו לא חייבים לזכור פקודות, כי אנחנו יכולים פשוט לכתוב בשורה של קלוד קוד מה שאנחנו רוצים, כמו open the game, והוא יפתח לנו את הדפדפן ויריץ לנו את המשחק, בלי שאנחנו כתבנו את הפקודה שעושה את זה. אבל כן יש כמה פקודות בקלוד קוד שכדאי לזכור. קודם כל, אם תכתבו סלש, תוכלו לראות את כל הפקודות שזמינות לכם בקלוד קוד. יש את הפקודה /help, שהיא מציגה לכם תפריט עם כל הפקודות וקיצורי המקלדת של קלוד קוד. אז אנחנו עכשיו בג'נרל, ואנחנו רואים כל מיני שורטקאט. אם אנחנו נעבור לקומנדס, אז אנחנו בעצם נראה את כל הקומנדס הזמינים לנו, עם מיין תיאור כזה של מה כל קומנד עושה. ואם נעבור לקסטום קומנד, נוכל לראות כל מיני קסטום קומנד שזמינים לנו, גם את הקסטום קומנד שאנחנו יצרנו. כדי לצאת מהתפריט הזה מספיק ללחוץ Escape ויצאנו מהתפריט. ועכשיו שראינו איך למצוא פקודות, בואו נראה כמה קיצורי מקלדת שימושיים שיעזרו לנו לעבוד יותר מהר. אם אתם כותבים הרבה בטרמינל והתחרטתם, אתם לא חייבים לבוא ולמחוק את הכל ידנית, אתם יכולים ללחוץ פעמיים על המקש Escape
והוא מוחק לכם את כל מה שכתבתם. אם אתם רוצים לעבור בין פקודות שהרצתם, אתם יכולים להשתמש בחצים של המקלדת, כדי לנווט בהיסטוריה של הפקודות שאתם הרצתם. אם שלחתם פקודה והתחרטתם, אתם יכולים ללחוץ על Escape כדי לבטל או לעצור את הפעולה הנוכחית. ולפעמים אתם תרצו לכתוב פקודה עם כמה שורות, אבל אם תלחצו על Enter, הוא פשוט יריץ לכם את השורה הזו. אז במקרה כזה, אתם יכולים להשתמש בקיצור מקלדת Option ו-Enter, כדי לרדת שורה ולכתוב את הפרומפט שלכם. אם אתם בווינדוס, אתם תלחצו על Alt ו-Enter, וככה אנחנו יכולים לכתוב פקודה בלי להריץ אותה. וב-Enter אנחנו מריצים, Escape אנחנו עוצרים, ו-Escape לנקות את שורת הפקודה. בואו נדבר על מצבי עבודה בקלוד. לקלוד קוד יש כמה מצבי עבודה שקובעים איך הוא מתנהג, האם הוא רק מסביר, מתכנן או גם מבצע פעולות בפועל. כדי לעבור בין מצבי עבודה, אנחנו נוכל ללחוץ על Tab ו-Shift ביחד במקלדת, ושימו לב, למטה פה מתחת לשורת פקודה כתוב באיזה מצב אני. אז יש לנו כמה מצבים, בואו נעבור עליהם. יש לנו את המצב ההתחלתי, זה בעצם המצב הדיפולט של קלוד קוד, שבו אפשר לשאול שאלות, ואם הוא רוצה לעשות איזושהי פעולה, הוא מבקש רשות לעשות את הפעולה הזו. המצב הנוסף הוא Accept Edit. זה בעצם מצב שבו אתם מאפשרים לקלוד קוד לרוץ בצורה יותר חופשית, והוא יבקש מכם הרבה פחות אישורים תוך כדי עבודה. המצב הנוסף הוא Plan Mode. Plan Mode הוא מצב תכנון, בעזרתו ניתן לתכנן, והוא בעצם בונה לכם תוכנית עבודה לפני שהוא מבצע את השינויים בפועל. והמצב הנוסף הוא Auto Mode, שמאפשר לקלוד קוד לרוץ בצורה חופשית, לערוך קבצים ולאשר אוטומטית חלק מהפעולות הבטוחות, בלי לעצור ולבקש אישור על כל שינוי. וכמו שאמרתי, אפשר לעבור בין המצבים האלה בעזרת Shift ו-Tab, וככה אנחנו נוכל לשלוט כמה חופש פעולה אנחנו נותנים לקלוד קוד בכל רגע נתון. אחרי שהבנו שיש כמה מצבי עבודה, בואו נתמקד באחד החשובים, Plan Mode. לפני שאנחנו נותנים לקלוד קוד להתחיל לכתוב קוד, הרבה פעמים עדיף לעצור רגע ולתכנן מה אנחנו בדיוק רוצים לעשות. הרבה פעמים אנחנו יודעים בערך מה אנחנו רוצים לבנות, אבל לא יורדים לפרטים, וזה בדיוק המקום שבו דברים מתפספסים. Plan Mode עוזר לנו לתכנן את הכיוון מראש, לראות מה קלוד קוד מתכוון לעשות, לתקן אותו אם צריך, ורק אז לתת לו להתחיל לעבוד. אז בואו נתחיל לבנות את הפרויקט המשמעותי שלנו ונעזר בפלן מוד. אבל לפני שנעשה את זה, בואו ניצור תיקייה חדשה עם שם הפרויקט שלנו. אני בעצם רוצה לבנות אתר מתכונים. אז נכתוב פה recipes, ונפתח את כל הקרסר מחדש בתיקייה recipes. עכשיו שאנחנו בתיקייה החדשה שיצרנו, בואו נתחיל לבנות את הפרויקט שלנו. ניכנס לטרמינל ונכתוב קלוד. בואו נעבור למצב Plan Mode על ידי Shift ו-Tab, נמצא את המצב הזה, מצאנו אותו, ועכשיו נבקש מקלוד קוד לעזור לנו לתכנן את תוכנית העבודה של הפרויקט הזה. אני בעצם רוצה לבוא ולבנות אתר מתכונים, אז אני אכתוב לו Build a Recipes Website, Enter. עכשיו, אני לא נתתי לו כמעט מידע, ואני מצפה שהוא יבין מה הוא צריך לבנות, וישאל אותי שאלות מכוונות כדי שאני והוא נתכנן ביחד את העבודה ואת הפרויקט הזה. אגב, שימו לב שכל פקודה שאנחנו ניתן לו, הוא כותב לנו כמה טוקנים זה עולה. עכשיו, אם אנחנו משתמשים בתוכנית פרו, אנחנו מוגבלים לכמות טוקנים מסוימת. אז שימו לב שאתם לא חורגים מזה, אבל זה לא משנה, כי כל כמות זמן מוגדרת, הטוקנים מתאפסים, ואתם יכולים להמשיך ולעבוד עם זה. שוב, כמו שציינתי, אין חיוב נוסף אם אתם מגיעים למגבלה. אם אתם פשוט מגיעים למגבלה, השימוש נעצר, ואין לכם איזשהו חיוב נוסף. אוקיי, אז הוא מתחיל לשאול אותי שאלות על הפרויקט. הוא שואל אותי באיזה טכנולוגיות אני רוצה לבנות את הפרויקט, ונותן לי פה המלצה על Next.js. אז אני אקח את ההמלצה שלו. השאלה השנייה היא איזה פיצ'רים אני רוצה. אז אני יכול לבחור את הפיצ'רים על ידי ספייס, וברגע שסיימתי אני אעשה פה Next. אז הפיצ'רים שאני רוצה הם, אז בעצם אני רוצה את כל הפיצ'רים שהוא הציע לי, אלחץ על Next, ועכשיו הוא שואל אותי באיזה צורה לשמור את הדאטה. אז בעצם יש כל מיני צורות, אני יכול גם לציין לו שאני רוצה נגיד Supabase או משהו בסגנון, אבל אני אבחר ב-JSON Files. זה מה שהוא גם המליץ, אז אני אלך עם ההמלצה שלו. מצוין, אז ברגע שענינו על כל השאלות, נלחץ פה על Submit, והוא ממשיך לעבוד על תכנון הפרויקט. אגב, בזמן שהוא עובד, אם אני רוצה, אני יכול לפתוח פה עוד טרמינל, לפתוח פה עוד סשן של קלוד, ולדבר איתו במקביל. בעצם עכשיו יש לי שני סשנים, אחד שעובד לי על הפלן מוד, והשני שאני יכול לבוא ולכתוב מה שאני רוצה פה. אבל אני לא צריך את זה, אז בואו נחזור לסשן הראשון.
אוקיי, מצוין, הוא סיים לבנות את התכנון של הפרויקט, והוא שואל אותנו האם להתחיל לעבוד עליו. אז לפני שנאשר או לא נאשר את זה, בואו רגע נראה את מה שהוא בנה, אז נעלה פה למעלה, והתכנון מתחיל מכאן, אז קודם כל הוא נותן קונטקסט של מה הפרויקט עצמו, אחרי זה הוא אומר באיזה טכנולוגיות הוא הולך להשתמש, איך הוא הולך להתקין את זה, איזה טייפים יהיו, אפילו הוא נותן לנו את מבנה הקבצים שהוא הולך לבנות אותם, באיזה ספריות הוא ישתמש, אוקיי, והוא אומר לנו איזה API הוא הולך ליצור, אילו דפים יהיו באתר שלנו, אוקיי, על פניו כל התכנון של הפרויקט נראה לי נכון, אז אני אומר לו, כן, תתחיל לעבוד על הפרויקט באוטומוד, Enter. אוקיי, עכשיו הוא מתחיל לבנות את הפרויקט מהתכנון שהוא כבר יצר לעצמו. אוקיי, אז הוא קרוב לסיום בניית הפרויקט. שימו לב שבעקבות זה שיצרנו לו תוכנית עבודה מסודרת, הוא עובד גם בצורה הרבה יותר מסודרת, הוא אפילו יצר לעצמו פה משימות שהוא יעבור עליהם אחד אחרי השני, כדי לבצע את המשימות ממש לפי התכנון שיצרנו. אוקיי, אז הוא סיים לבנות לנו את הפרויקט, ואפילו הגדיל ראש וכתב לנו שהוא הריץ את הפרויקט הזה ב-Localhost 3006, שאנחנו כבר עכשיו נראה את הפרויקט ונראה איך יצא, אבל חשוב לי להגיד שאם הוא לא הריץ לכם את הפרויקט, אתם יכולים לבקש ממנו בצורה פשוטה, בשפה טבעית, חופשית, run the project, והוא יריץ לכם את הפרויקט הזה. אבל אני לא צריך לעשות את זה, כי הקלוד קוד שלי הריץ את זה ב-3006, אז בואו נפתח את הדפדפן ונראה איך יצא. אוקיי, אז זה האתר שהוא יצר, ממש אתר פשוט של מתכונים, אפשר לראות את המתכונים, אפשר לחפש איזשהו מתכון, אפשר להיכנס לקטגוריות, לראות איזושהי קטגוריה, להיכנס למתכון, אפילו אפשר לעשות אדיט למתכון ולהוסיף מתכון חדש. יפה, האתר עובד, האתר מתכונים נראה טוב, אבל מה יקרה אם אנחנו רוצים להוסיף עוד פיצ'ר לאתר מתכונים הזה? איך בעצם עושים את זה? אז בואו נחזור לקוד. אז בעצם כדי להוסיף עוד פיצ'ר בצורה פשוטה, אנחנו יכולים לכתוב לקלוד קוד מה אנחנו רוצים להוסיף, והוא יוסיף. אנחנו יכולים לעשות את זה גם בפלן מוד ולתכנן איזשהו פיצ'ר גדול. מה שאני רוצה לדבר איתכם עליו הוא מודלס. קלוד קוד הוא כלי, אבל המנוע מאחורי הכלי הזה הוא בעצם איזשהו מודל. המודל הוא בעצם המנוע של קלוד קוד. הוא זה שמקבל את הבקשות שלנו ומבצע את העבודה. בעצם קלוד קוד מכיל כמה סוגי מודלים, וכל מודל נותן יכולות שונות. חלק יותר מהירים, חלק יותר חזקים, ואנחנו יכולים להחליף את המודל תוך כדי עבודה, וככה להתאים את המודל הנכון למשימה שאנחנו רוצים לבצע. כדי להחליף בין המודלים השונים, אנחנו נחזור לשורת הפקודה ונכתוב /model, Enter. ופה אנחנו רואים את כל סוגי המודלים שיש לנו. אז בעצם יש לנו 3 סוגי מודלים, אופוס, סונט ואייקו. אייקו הוא המודל הכי מהיר, אבל עם העומק חשיבה הכי נמוך, והוא גם הכי זול, ולכן הוא גם מתאים למשימות הכי פשוטות. אופוס לעומת זאת הוא לא המודל הכי מהיר, אבל עומק החשיבה שלו הוא מאוד גבוה, והוא מתאים למשימות שהן מאוד מורכבות. אך שימו לב, בגלל שעומק החשיבה שלו מאוד גבוה, העלות שלו יותר יקרה משאר המודלים. סונט הוא בדיוק באמצע, הוא הבלנס בין המהירות לעומק החשיבה. אם אתם לא בטוחים איזה מודל אתם צריכים למשימה שלכם, סונט הוא כנראה תהיה הבחירה הנכונה עבורכם. אז בואו נחליף את המודל לאייקו, ונבקש ממנו להוסיף תמונה לכל מתכון שהוא כבר יצר. זה לא איזושהי פעולה מורכבת, והוא יכול לעשות את זה בצורה יחסית פשוטה, אז לא צריך מודל כל כך חכם כדי לעשות את זה. ולכן בחרתי באייקו. אוקיי, אז בואו נכתוב את הבקשה. אוקיי, אז כתבנו את הבקשה, בואו נלחץ Enter. הוא מבקש ממני אישור, אז אני אאשר לו את זה. בואו נבחר בכן. שימו לב שהוא מעדכן עכשיו את הג'ייסונים של המתכונים. מצוין, בואו נבחר באישור. אוקיי, מצוין. בואו נראה את התוצאה. אוקיי, אז אני כן רואה שהוא הוסיף תמונה לכל מתכון, אבל אני לא רואה את התמונה עצמה. אז בואו נגיד לו את זה ונראה איך קלוד קוד מתקן את הקוד של עצמו. אז חזרתי ל-IDE ואני כותב לו שהתמונות לא זמינות. אני חושב שזה קשור ללינק, אבל שיחפש ותקן. אוקיי, עכשיו אני כן רואה את התמונות חוץ מאחד, אז נבקש ממנו לתקן את התמונה של ה-Spicy Chicken Tacos. ובואו נראה איך קלוד קוד מתקן שוב את הקוד של עצמו. יכול להיות שהשימוש באייקו כאן אולי היה לא נכון. יכול להיות שאם היינו משתמשים במודל אחר הוא היה יותר חכם, אבל אייקו הוא יותר זול ויותר מהיר, ולכן במשימות פשוטות אולי נרצה כן להשתמש באייקו. אז בואו נכתוב לו yes. אוקיי, אז עכשיו התמונה כן נכונה, אבל היא לא קשורה בכלל Spicy Chicken Tacos, ושמתי לב שיש לנו פה איזה 3 issues, ואנחנו רוצים לפתור אותם.
אז נראה לי שעדיף כבר לשנות את המודל שלנו לסונט ושיבצע את הפעולה. אז אני אעשה פה סלש מודל ויבחר בסונט, yes, אוקיי, אז enter. עכשיו שהמודל הוא סונט, אז הוא יותר חכם, אבל הוא גם קצת יותר איטי מהאייקו. אוקיי, מצוין. אז הוא אומר שהוא סיים את העבודה, בואו נראה את האתר. אוקיי, אז כמו שאתם רואים, התמונה כן קשורה לכותרת, ואין לנו את ה-issues שהיו לנו פה, אז הכל עובד, בואו נמשיך. אוקיי, אז כמו שאתם רואים, השימוש במודל הנכון למשימה הנכונה שווה הרבה, ויכול לחסוך לנו הרבה טעויות, הרבה פינג-פונגים של הלוך ושוב. וזה מחבר אותנו לנושא הבא שלנו שהוא קונטקסט. קונטקסט בקלוד קוד, זאת אומרת הקשר. אם בצ'אט הנוכחי אנחנו נבקש ממנו שייתן לנו את הדבר האחרון שהוא עשה, אז הוא ידע לענות לנו. הוא תיקן 3 אישויים בפרויקט הזה. אבל אם אנחנו נפתח סשן חדש, זאת אומרת טרמינל חדש ונריץ שוב פעם את קלוד, ונשאל אותו את אותה השאלה בדיוק, מה הדבר האחרון שעשית, ובסופו של דבר הוא לא ידע לענות לנו, בגלל שאנחנו התחלנו סשן חדש. אין לו את המידע מהסשן הקודם. זאת אומרת, אין לו את המידע שאנחנו כבר כתבנו בצ'אט הזה. הוא פתחנו סשן חדש ואין שום מידע שזמין לו בסשן הזה. לכן, אם אנחנו רוצים שקלוד קוד יעבוד בצורה עקבית ויבין את הפרויקט גם בצ'אטים חדשים, אנחנו צריכים לתת לו הקשר קבוע. וזה בדיוק התפקיד של ClodeMD. ClodeMD הוא קובץ מרקדאון שניתן בכל תחילת סשן. הוא מכיל הקשר קבוע לפרויקט וניתן בכל התחלת סשן. אם עכשיו אנחנו ניצור טרמינל חדש, נכתוב פה קלוד, שזה בעצם יוצר תחילת סשן של קלוד. בעצם עכשיו התחלתי צ'אט חדש, שאין לו את המידע שכתבנו בצ'אט הקודם, אבל אם היה לנו פה קובץ ClodeMD, הוא כבר היה ניתן עם המידע הזה בצ'אט הזה. אז אם אנחנו רוצים לעבוד עם קלוד קוד בצורה עקבית, ושקלוד קוד יבין את הפרויקט שאני עובד עליו בכל צ'אט חדש שאני אפתח, אני חייב לכתוב את ה-ClodeMD. אפשר להגיד שה-ClodeMD זה בעצם הסיסטם פרומפט של כל צ'אט חדש בפרויקט שאני עובד עליו. כדי ליצור את הקובץ ClodeMD, אנחנו באמת יכולים לעשות את זה בצורה ידנית, אבל צורה יותר נכונה לעשות את זה, ואני חוזר לצ'אט הראשון שלנו, כי יש לו קצת יותר מידע, הצורה היותר נכונה ליצור את הקובץ ClodeMD, הוא להריץ את הפקודה /init. /init חוקר על הפרויקט שלנו, ויוצר את הקובץ ClodeMD עם כל ההנחיות שהוא צריך, והקובץ הזה ייתן בכל סשן חדש של קלוד שאנחנו נפתח. אז בואו נראה אותו יוצר את הקובץ הזה. בעצם מה שקורה עכשיו, קלוד קוד חוקר את הקוד ויוצר נקודת התחלה עם מידע והגדרות שמתאימות לפרויקט שלנו. המידע וההגדרות האלה יהיו בתוך ה-ClodeMD שיטען בכל תחילת סשן של קלוד. בעצם כל פעם שאני פותח צ'אט חדש של קלוד, המידע יטען. אוקיי, מצוין. אז הוא סיים לכתוב את הקובץ ClodeMD, אז אנחנו יכולים לקרוא את זה פה בטרמינל, ואנחנו יכולים ממש לפתוח את הקובץ, וזה היתרון בלעבוד עם IDE, שאנחנו באמת יכולים לקרוא את הקבצים שקלוד קוד יוצר, אז אנחנו רואים שהוא ג'נרט לנו את המידע על ClodeMD. חשוב לקרוא אותו ולא לאשר את זה סתם. אוקיי, אז הוא יצר לנו את הקובץ ClodeMD, ונראה שהקובץ הזה נכון, הוא באמת מכיל את המידע על הפרויקט, שאני באמת אצטרך אותו בכל סשן חדש של קלוד, ואני רוצה להוסיף מידע חדש ל-ClodeMD, אז אני יכול לבוא ולערוך אותו פה, אבל אני אעדיף דווקא שקלוד קוד יעשה את זה, אז אני אכתוב לו שמה שאני רוצה לעשות הוא שהשם של הפרויקט הזה יקרא ליאור's recipes, בעצם המתכונים של ליאור. מצוין, אז הוא הוסיף את השורה הזאת, זה בעצם השורה, the project is called ליאור recipes. מצוין, ועכשיו כל פעם שאני אפתח טרמינל חדש ואכתוב פה קלוד, אז בעצם יצרתי סשן חדש, פתחתי צ'אט חדש עם קלוד, ומה שקורה הוא שמאחורי הקלעים הקובץ ClodeMD ניתן לצ'אט הזה. ואיך אני יכול לדעת את זה? אם אני אשאל אותו שאלה שכתובה ב-ClodeMD, אתם תראו שאני אקבל תשובה מאוד מהר, כי המידע הזה כבר זמין לו. אז בעצם אם אני אשאל אותו איך קוראים לפרויקט הזה, הוא אמור להחזיר לי תוך כלום זמן שלפרויקט הזה קוראים ליאור recipes. מצוין, ועכשיו במקום כל פעם מחדש להגדיר בכל צ'אט חדש איך אני רוצה שקלוד קוד יעבוד, אני פשוט יכול להגדיר את זה ב-ClodeMD, ואני יודע שכל סשן חדש של קלוד יקרא את הסיסטם פרומפט הזה. בואו נדבר על סקילס. סקילס בקלוד קוד הם בעצם אוסף הוראות שאנחנו יוצרים כדי ללמד את קלוד קוד
לבצע משימה מסוימת בצורה קבועה. במקום להסביר לו כל פעם מחדש איך אנחנו רוצים שהוא יעבוד, אנחנו מגדירים את זה פעם אחת בתוך קובץ SkillMD, ואז קלוד קוד יכול להשתמש בזה כשזה רלוונטי, או כשאנחנו מפעילים את הסקיל ידני על ידי הפעולה סלש ושם הסקיל. בניגוד לקלוד MD שנותן הקשר קבוע לפרויקט וניתן בכל סשן חדש של קלוד קוד, הסקיל נותנים לו תהליך עבודה קבוע והוא ניתן רק כאשר אנחנו משתמשים בו. לכן סקילס מתאימים להוראות ארוכות, צ'קליסט או תהליך שחוזר על עצמו הרבה. דוגמה טובה לזה הוא קוד ריוויו. אם אני פשוט אבקש מקלוד קוד לעשות קוד ריוויו, לבדוק את הקוד, הוא כנראה יעשה ריוויו כללי, אבל לא בטוח שהוא יבדוק את הדברים שחשובים ספציפית לי. לדוגמה, באתר מתכונים של Next.js שיצרנו, אולי חשוב לי שהוא יבדוק תמיד דברים ספציפיים, כמו SEO, מטה-דאטה, על טקסט לתמונות, נגישות בסיסית, טיפול ב-error ו-loading state, טיפוסים בטייפסקריפט, שימוש נכון במוק דאטה וטסטינג. אלו דברים שלא תמיד ייבדקו אם פשוט נכתוב בקלוד קוד review my code. ולכן סקיל מתאים פה בול, כי הוא יגרום לקלוד קוד לעבוד בדיוק עם הצ'קליסט שאנחנו מגדירים לו מראש. אם אני יוצר סקיל בשם Next.js Code Review, אני יכול להגיד לו בדיוק את הצ'קליסט הזה, ואז כל פעם שאני אבקש ממנו לעשות Code Review, הוא ידע לבדוק בדיוק לפי הכללים שלי, ולא לפי ניחוש כללי. אז איך יוצרים סקיל בקלוד קוד? יש שתי דרכים עיקריות ליצור סקיל בקלוד קוד. האחת היא בצורה ידנית, ממש לכתוב את הקובץ SkillMD, והשנייה היא בצורה אוטומטית. בצורה אוטומטית אנחנו נבקש מקלוד קוד ליצור לנו את הסקיל לפי איזשהו דיסקריפשן שניתן לו, והוא ידע ליצור את הסקיל בצורה אוטומטית. ואז אם נרצה נוכל גם לערוך את הסקיל בהתאם. בצורה ידנית אנחנו פשוט ניצור את הקובץ SkillMD. בתוך הקובץ SkillMD יש חלק עליון שנקרא Front Matter, שבו כותבים כל מיני הגדרות לסקיל, כמו לדוגמה name ו-description. ומתחתיו כותבים את ההוראות עצמן, בעצם את התיאור של הסקיל. הדיסקריפשן שנכתוב בפרונט מטר חשוב, כי זה בעצם מאפשר לקלוד קוד להבין מתי הוא צריך להפעיל את הסקיל הזה. בעצם מתי הסקיל הזה רלוונטי. אפשר להגדיר לו שם גם דברים מתקדמים יותר, האם רק אני יכול להפעיל את הסקיל ידנית, אילו כלים מותר לסקיל להריץ בלי לשאול, או האם אני רוצה להריץ את הסקיל הזה בקונטקסט מבודד. מיקום תיקיית הסקיל מגדיר באיזה רמה הסקיל יהיה זמין. אם אנחנו נשמור את הסקיל בתוך תיקיית .clod הראשית במחשב שלנו, הוא יהיה זמין רק במחשב שלנו לכל הפרויקטים. אבל אם אני אשמור אותו בתוך פרויקט מסוים, בעצם בתוך תיקיית .clod של פרויקט מסוים, הוא יהיה זמין רק בפרויקט הזה. וכמובן אפשר לשתף את התיקיית .clod בגיט רפוזיטורי שלנו, והסקיל הזה יהיה זמין בפרויקט הזה לכל חברי הצוות שלנו. יש גם סקילס שמגיעים מתוך פלאגינס וסקילס שמגיעים ברמת האורגניזיישן, אבל ספציפית לסרטון הזה הכי חשוב להבין את שתי הרמות של פרסונל ופרויקט. אוקיי, אז בואו ניצור סקיל. אז כמו שאמרתי קודם, אפשר ליצור סקיל בצורה אוטומטית על ידי פשוט לבקש מקלוד קוד שייצור לנו את הסקיל. אז פתחתי את הטרמינל, אני כותב פה קלוד, ואני אומר לו create code review skill, עדיף לכתוב לו project level script. זה אומר שבעצם הסקיל שהוא ייצור יהיה פה בתיקייה .clod של הפרויקט הזה, ואני יודע שהסקיל יהיה זמין לי רק בפרויקט הזה. אז בואו נראה מה הוא עושה. בעצם אני לא מפרט לו יותר מדי על הסקיל, כי אני רוצה שייצור לי קודם את הטמפלט, ואז אני אשנה אותו לפי הצ'קליסט שלי. אז הוא אומר שאין לי תיקיית סקילס, וזה באמת נכון, אז בואו נאשר את זה שקלוד קוד ייצור את התיקיית סקיל בתיקיית .clod, ובתוכו הוא ייצור לנו את הסקיל של הקוד ריוויו. והוא יצר לנו את הסקיל, אז פה הוא מבקש אישור, אז אני אאשר לו. בבקשה. הוא יצר לנו את התיקיית סקילס שבתוכה תיקיית קוד ריוויו, שזה בעצם השם של הסקיל, ובתוכו הוא יצר את הסקיל MD, שזה הסקיל עצמו. פה הוא הוסיף גם טולס, שאת זה אני אמחק. בעצם אפשר לערוך את הסקיל הזה באיזו צורה שאנחנו נרצה. אז כמו שאמרנו קודם, אנחנו רוצים ליצור מעין קוד ריוויו סקיל, שמתאים ספציפית לפרויקט Next.js, אז נשנה את השם של הסקיל ל-Next.js Skill, Next.js Code Review Skill, ופה נשנה את זה ל-Next.js כמובן, ובואו נערוך את הקובץ שיתאים לדרישות שלנו. אוקיי, אז שיניתי את הקובץ שיתאים לדרישות שלנו. אז בואו נראה קודם כל את הדיסקריפשן. בדיסקריפשן כתבתי לו מתי להשתמש בסקיל הזה. בעצם אני מבקש ממנו להשתמש בסקיל הזה כל פעם שאני אבקש ממנו בעתיד לעשות Code Review לאפליקציית Next.js. שלמטה אני כותב לו את ההוראות, שההוראות הן מאוד פשוטות.
תעשה code review לפי הצ'קליסט הזה, SEO metadata, image alt, accessibility, loading, empty state, וכל מה שכבר דיברנו עליו מקודם. עכשיו בואו נבקש מקלוד קוד לעשות code review לפרויקט הזה, ונראה אותו משתמש בסקיל שיצרנו עכשיו. אז אני אצא מזה, ואני אפילו יתחיל סשן חדש של קלוד קוד, ובקש ממנו, please review this Next.js app. עכשיו שימו לב, הוא אוטומטית כבר הלך לסקיל שיצרנו, Next.js Code Review, והוא מתחיל לעשות את ה-Code Review בהתאם לצ'קליסט שיצרנו לו. עכשיו כל פעם מחדש שנבקש ממנו לעשות Code Review, אנחנו לא צריכים להגדיר לו את הצ'קליסט הזה. הגדרנו לו כבר את זה בסקיל, והוא יודע לטעון את הסקיל כל פעם שנבקש ממנו לעשות Code Review. זה בעצם הכוח הגדול שסקיל מוסיף לפרויקטים שלנו. אוקיי, מצוין. אני רואה שהוא סיים את ה-Code Review, ואני גם רואה שהוא יתייחס לכל ה-checklist שאני כתבתי לו, אם זה ה-SEO metadata, ה-accessibility והכל, אבל שימו לב שאם אני עכשיו אפתח סשן חדש ואבקש Code Review, אמנם הוא יבדוק את אותו ה-checklist שיצרתי בסקיל, אבל הוא לא ייתן לי את אותו מבנה תשובה. זאת אומרת, כל פעם מחדש יכול להיות שאני אקבל מבנה תשובה אחר. פעם אחת הוא ייתן לי את זה ברשימה, פעם אחת לפי קריטיקל ומה פחות קריטיקל. אם אני רוצה שכל פעם שהוא יעשה לי code review לקבל את אותו מבנה תשובה, אני יכול להוסיף קובץ טמפלייט ולקשר אותו בסקיל MD. אז כדי לעשות את זה, בתוך התיקייה של הדוט קלוד בפרויקט שלנו, בתוך תיקיית סקילס והסקיל שלנו שזה Next.js Code Review, אנחנו ניצור קובץ חדש בשם Review Template MD, שזה בעצם איזשהו קובץ מרקדאון, שבו אנחנו נכתוב את הטמפלייט של איך אנחנו רוצים שהסקיל MD יוציא, בעצם מה האוטפוט של הסקיל. אוקיי, אז יצרתי פה איזשהו טמפלייט, שזה הטמפלייט שאני רוצה שהוא יחזיר לי כל פעם שאני אבקש ממנו לעשות code review. אז בעצם זה הטמפלייט, אני סתם כתבתי פה איזשהו טמפלייט רק כדי להציג לכם אותו, זה לאו דווקא ה-best practice, אבל תראו שכל פעם שאני אבקש ממנו עכשיו לעשות code review, אני תמיד אקבל את אותו תבנית תשובה. זאת אומרת, אפילו עכשיו בתוך הצ'אט הזה שהוא כבר כתב לי תבנית תשובה אחרת ממה שאני ציינתי לו, אם אני אכתוב לו את אותו הפרומפט בדיוק, please review this Next.js app, סליחה, אני התבלבלתי, צריך לקשר אותו לסקיל MD, אז בסקיל MD, ממש פה, בצורה פשוטה, נכתוב לו לא רק להתייחס לצ'קליסט הזה, אלא גם להחזיר את האוטפוט בפורמט לפי ה-Review Template MD. ה-Review Template MD זה סתם שם, יכלתי לקרוא לו בלה Template MD, ואז לקשר אותו פה ולכתוב לו בלה. הנקודה היא שהתיקייה של הסקיל עצמו יכולה בעצם להכיל כל מיני קבצים, ולא רק את הסקיל MD. אז בואו נראה עכשיו שאני אבקש ממנו לעשות ריוויו, שאני מקבל את אותו הטמפלייט שאני קישרתי לו בסקיל MD. בעצם הדבר הזה. אני כן רואה שהוא טען את הסקיל, ובבקשה, הוא גם טען את הטמפלייט, כן? זה בדיוק הטמפלייט שלי. כמו שכתוב פה, Code Review Results, Summary, Critical Issues, זה בעצם, פה אני רואה שאחרי ה-Summary יש לי Critical Issues, ובסוף אני רואה את ה-Final Recommendation, אז בואו נראה אותם. הוא עדיין כותב את כל התוצאות שלו, ושוב, הוא עובר על הצ'קליסט ומשתמש בטמפלט שאני יצרתי לו. אוקיי, מצוין, הוא סיים את הקוד ריוויו, והוא לא רק עבר על הצ'קליסט שנתתי לו, אלא גם הוציא לי את האוטפוט, בעצם התוצאה הסופית, לפי הטמפלט שנתתי לו. וככה אני יכול להיות רגוע שכל פעם שאני אבקש ממנו קוד ריוויו, אני אקבל תוצאה עקבית. אגב, שימו לב שהתיקייה של הסקילס לא חייבת להכיל רק את סקיל MD, יכול להכיל טמפלט, כמו שכבר הוספנו, ויכולה להכיל עוד דברים, לדוגמה, קובץ examples, או דברים נוספים, כדי לדייק את הסקיל שלכם כמה שיותר. בואו נדבר על MCP בקלוד קוד. עד עכשיו עבדנו עם קלוד קוד על הקוד המקומי שלנו, אבל לפעמים הקוד לבד לא מספיק. יש מידע שנמצא מחוץ לפרויקט, כמו אישויים בגיטהאב או בג'ירה, לוגים בדאטאדוג, מידע בדאטאבייס, עיצובים בפיגמה, או אפילו דפדפן אמיתי שצריך לבדוק בו את האתר. במקום להעתיק את המידע הזאת ידנית לתוך הצ'אט, אפשר לחבר אותו לקלוד קוד דרך MCP. אז מה זה MCP? MCP זה קיצור של Model Context Protocol. במילים פשוטות, MCP הוא הדרך הסטנדרטית לחבר לקלוד קוד כלים חיצוניים. אחרי שמחברים MCP לקלוד קוד, קלוד קוד מקבל יכולות חדשות. לא כי הוא למד משהו חדש,
אלא כי חיברנו לו עוד כלי שהוא יכול להשתמש בו. לדוגמה, אם נחבר את ה-MCP של GitHub לקלוד קוד, נוכל לבקש ממנו לבדוק pull request, או אפילו לקרוא issues. אם נחבר לקלוד קוד MCP של Datadog, נוכל לבקש ממנו לקרוא לוגים. אם נחבר MCP של Postgres, נוכל לבקש ממנו לקרוא מידע מהדאטאבייס. ואם נחבר אליו את Playwright MCP, נוכל לבקש ממנו לפתוח את האתר בדפדפן ולבדוק שכל האתר עובד. בואו נחבר לדוגמה את Playwright MCP. בדוקומנטציה של Playwright כתוב לנו איך לחבר את ה-MCP של Playwright אל קלוד קוד, אז בואו נעתיק את השורה הזאת אל הפרויקט שלנו. את הפקודה הזאת אתם מריצים מתוך הטרמינל עצמו ולא מתוך הצ'אט של קלוד. אז בואו רגע נבין מהי הפקודה הזאת. כתוב פה קלוד MCP add, ואז בעצם הפקודה הזאת היא מוסיפה MCP. פה אנחנו כותבים את השם של ה-MCP שאנחנו רוצים להוסיף, והפקודה הזאת היא בעצם מריצה את ה-MCP server, אנחנו מריצים את זה בעזרת NPX, את הספרייה הזאת. אז ברגע שנלחץ Enter, אנחנו נוסיף את ה-MCP Playwright אל הקלוד קוד שלנו, והוא נוסף בהצלחה. עכשיו, כשניכנס אל קלוד, נוכל להריץ את הפקודה /MCP, ולראות שמותקן אצלנו ה-MCP של Playwright. עכשיו, יש עוד דרכים לבדוק אילו MCPs זמינים לנו בקלוד שלנו. נוכל פשוט גם לכתוב קלוד MCP list, ולראות את רשימת ה-MCP שזמינים לנו, אז בעצם יש לנו רק את Playwright. אם נרצה להסיר MCP, נוכל לכתוב קלוד MCP remove, ואז את השם של ה-MCP שאנחנו רוצים להסיר, אז במקרה שלנו זה יהיה Playwright, אבל אנחנו לא רוצים להסיר אותו. אגב, את כל הדברים האלה נוכל לעשות גם בלבקש פשוט מקלוד שיעשה לנו את זה, והוא יעשה לנו את זה, אבל סתם שנכיר גם פקודות שאפשר להריץ מתוך הטרמינל עצמו. שימו לב שהפקודה שהרצנו מתקינה לנו את Playwright MCP ברמה הגלובלית, והוא בעצם יהיה זמין לכל הפרויקטים שלנו. אבל אם אנחנו רוצים שהוא יהיה זמין רק בפרויקט הזה, נצטרך להוסיף לו סקופ מיוחד. אז קודם כל בואו נמחק את ה-MCP שהתקנו עכשיו, אז נעשה פה קלוד MCP remove Playwright, מצוין. עכשיו שנעשה קלוד MCP list, אנחנו נראה שאין לנו MCP, מצוין, מחקנו את זה. ועכשיו מה שאני רוצה הוא להשתמש בפקודה שהעתקנו מ-Playwright, בעצם הפקודה הזאת, ולהוסיף לו איזשהו סקופ. אז אני רוצה להוסיף לו את הסקופ של פרויקט. יש כמה סקופים שאנחנו יכולים לבחור, ובעצם הסקופ תוחם את ה-MCP שיהיה זמין רק ברמה מסוימת. נגיד, אם אנחנו בחרנו את הפרויקט, אז הוא יהיה זמין רק בפרויקט הספציפי הזה. מה שאנחנו עשינו קודם, התקנו אותו ברמת היוזר, שהוא יהיה זמין לכל הפרויקטים, ואנחנו רצינו ברמת הפרויקט, ולכן הוא יהיה זמין רק ברמת הפרויקט. עכשיו שימו לב, שברגע שאני אריץ את הפקודה הזאת, יתווסף קובץ נוסף לפרויקט. בואו נסגור את זה. ה-MCP JSON. MCP JSON מגדיר אילו MCP servers נמצאים בפרויקט הזה. וכמו שאתם רואים, יש לי את Playwright, והוא מגדיר איך בעצם להריץ את הסרבר הזה, איך בעצם להשתמש ב-MCP הזה. יכול להיות שה-MCP server שלכם יכול להכיל כל מיני משתנים, והם בדרך כלל יהיו מופיעים פה. בתוך ה-ENV. אלו בעצם משתנה סביבה שה-MCP server שלכם משתמש בהם. אז אם עכשיו, סתם לדוגמה, נרצה להוסיף איזשהו משתנה סביבה, אז נוסיף אותו בצורה הזאת. אבל אנחנו יכולים להעלות את הקובץ הזה לגיטהאב, ובעצם הקובץ הזה יהיה חשוף, ואם אני שם פה איזשהו משהו שהוא סיקרט, אז אני לא רוצה שהסיקרט הזה יהיה חשוף לכולם. לכן, אם אני רוצה לשמור איזשהו פרמטר שהוא סיקרט, אני אכתוב אותו בצורה הבאה. ואז בעצם המשתנה הזה, Playwright API Key, יגיע מה-environment variable של המקום שבו אני מריץ אותו. אוקיי, אז כרגע אני לא צריך איזשהו משתנים, אז אנחנו לא חייבים איזשהו פרמטרים ב-Playwright, אנחנו יכולים להריץ את הסרבר בצורה הזאת, אז בואו נגרום לקלוד קוד להשתמש ב-MCP server שהוספנו עכשיו. אז כדי לעשות את זה, פתחתי את הטרמינל, אני מריץ פה קלוד, ועכשיו שימו לב, ברגע שאתם תריצו קלוד בפרויקט שיש בו את הקובץ MCP JSON, והוא יזהה שיש לכם MCP שאין לו אותו, אז הוא ישאל האם להתקין את ה-MCP הזה. אז אנחנו יכולים לבחור כן תתקין את זה, ואנחנו יכולים לבחור כן תתקין את זה, ותתקין את כל ה-MCP העתידיים שיהיו בפרויקט הזה ספציפי. וברגע שנלחץ על זה, שימו לב שהוא יעדכן את התיקייה .cloud, settings local JSON. פה אתם תראו שיש לכם enable MCP JSON servers, ו-enable all project MCP servers.
זאת אומרת שאם מחר מישהו מהצוות שלכם יוסיף עוד MCP, אוטומטית הקלוד קוד שלכם בפרויקט ספציפי הזה, יוסיף את ה-MCP הזה. אז בואו נגרום לקלוד קוד להשתמש ב-MCP שיצרנו. אז עכשיו אנחנו נוכל לכתוב לו משהו בסגנון של, תשתמש ב-Playwright MCP, תפתח את הדפדפן ותבדוק שהפלואו הראשי של המערכת עובד כראוי. אז כתבנו את זה, בואו נריץ, ושימו לב, הוא עכשיו אוטומטית פתח את הדפדפן, והוא עושה את הבדיקות האלה לבד. אני אשים את הדפדפן בצורה הזאת, שתוכלו לראות. עכשיו הוא מבקש ממני כל מיני דברים, נגיד פה הוא מבקש ממני לעשות סקרינשוט. אז אני אומר לו, כן, תעשה סקרינשוט. זה מדהים, כי בעצם הוא עושה סקרינשוט של הפלואו, ומוסיף לי את זה לפה. אני ממש יכול לבוא ולראות את הסקרינשוט הזה, מצוין. ועוד פעם הוא מבקש ממני עוד משהו, אוקיי, כן. אז הוא נכנס פה לאיזשהו עמוד של רספים, בעצם מתכון ספציפי, והנה הוא עושה סקרינשוטים של הדבר הזה, הוא באמת בודק שהדבר הזה מרונדר כמו שצריך, ושהכל עובד, שבעצם הפלואו המרכזי של האתר שיצרנו, באמת עובד כראוי. שימו לב, אני בכלל לא נוגע במסך, הוא זה שלוחץ על כל הכפתורים. הוא עכשיו ביצע את החיפוש הזה, ובדק שהחיפוש עובד כמו שצריך. את כל הפעולות ואת הטסטים הוא חושב בעצמו עליהם. אני לא אמרתי לו מה לבדוק, אמרתי לו תבדוק the main flow. זה יכול להיות כל דבר, והוא לבד מבין מהו האתר ומה צריך לבדוק, והוא מבצע את כל הבדיקות האלה בעזרת Playwright MCP, וזה ממש מדהים לראות איך המוח של קלוד קוד משתמש בכלי, ב-MCP, ב-Playwright MCP, כדי לבצע פה עבודה שממש עוזרת לנו, כדי שהמערכת שלנו תהיה באיכות הכי גבוהה, לבדוק שכל הפלואו רץ באופן תקין. אז עכשיו הוא גם מוסיף איזשהו רספי חדש, בעצם איזשהו מתכון חדש ובודק את הפלואו הזה גם. כמובן שזה לא ה-best practice בלכתוב טסטים בפליירייט, עדיף לכתוב רשימת טסטים מוכנה ואז ב-CI/CD להריץ אותם על כל שינוי שמתבצע, אבל בעזרת החיבור של Playwright MCP לקלוד קוד נוכל לשאול אותו כל מיני שאלות, שבו הוא יכול לפתוח את הדפדפן וללחוץ על כל מיני כפתורים ולשאול אותו שאלות ויזואליות על המערכת שלנו. או אפילו לגרום לו לוודא את עצמו כל פעם שהוא מוסיף איזשהו פיצ'ר חדש למערכת שלנו. וזה בעצם ההבדל, כי קלוד בלי ה-MCP היה יכול רק לקרוא את הקוד שלנו. אבל עכשיו שחיברנו לו את Playwright MCP, הוא לא רק יכול לקרוא את הקוד, הוא יכול ממש להריץ ולראות איך המערכת שלנו נראית. עכשיו יש עוד MCPs שימושיים כמו GitHub, כמו Datadog, כמו Jira. אתם יכולים לחבר את זה ולגרום לקלוד קוד שלכם להיות הרבה יותר חזק ולתת ערך הרבה יותר גדול. אוקיי, אז קלוד קוד סיים את הבדיקות שלו והוא נתן לי פה דוח מפורט של מה הוא עשה ומה התוצאה. וכמובן שהוא השאיר לי פה כל מיני צילומי מסך שאני יכול לראות איך נראה המסך שהוא עשה את הטסטים. מצוין, זה באמת עובד. פיצ'ר נוסף בקלוד קוד הוא פלאגינס. פלאגין הוא דרך להתקין יכולות מוכנות לקלוד קוד דרך חבילה אחת. פלאגין יכול לכלול בתוכו MCP סרבר, סקילס ויכולות נוספות. לדוגמה, קודם חיברנו את Playwright MCP לקלוד קוד כדי שקלוד קוד יוכל לפתוח את הדפדפן ולעשות בדיקות בעזרת Playwright. אבל היינו יכולים גם להתקין את הפלאגין של Playwright על ידי הרצת הפקודה בתוך השורת פקודה של קלוד /plugins. ופה אנחנו יכולים לראות את כל הפלאגים שזמינים לנו. אנחנו יכולים כאילו ממש לחפש, נגיד פה Playwright, ולהתקין את הפלאגין של Playwright, במקום להתקין ידני ספציפית את ה-MCP. והיתרון בלעשות את זה, הוא כי אם Playwright מכיל גם סקילים וגם יכולות נוספות, אני מקבל את זה אוטומטית בחבילה של Playwright. יש גם פלאגינים נוספים שהם מאוד שימושיים, כמו GitHub וכמו Datadog, שאפשר להתקין אותם והם ייתנו יכולות חזקות לקלוד קוד. לאחר שאנחנו מתקינים איזשהו פלאגין, אנחנו יכולים לראות פה בתפריט למעלה מה הותקן, וכמו שאתם רואים, ה-Playwright MCP הותקן, והוא ישר מזהה את זה, למרות שזה לא פלאגין. יש לנו פה Marketplace ו-Error, שאם יש לי איזשהו Error מאיזשהו פלאגין, אני אראה את זה פה. אז אני אעשה Escape ויצא מזה, כי אני לא רוצה להתקין עוד איזשהו פלאגין. ובואו נעבור לנושא הבא, Sub-Agents. בואו נדבר על Sub-Agent בקלוד קוד. Sub-Agent הוא זר AI שקלוד קוד יכול להפעיל מתוך השיחה הראשית,
ראשית למשימה ספציפית. סאב אייג'נט עובד בקונטקסט ווינדו משלו, כך שהעבודה שלו מבודדת מהשיחה הראשית. הוא מקבל משימה מוגדרת מקלוד קוד ועובד לפי הסיסטם פרומפט, ההוראות והכלים שאנחנו הגדרנו לו. ככה משימות צד כמו קוד ריוויו, טסטים, קריאת לוגים או בדיקות בדפדפן יכולות להתבצע בנפרד ולחזור לשיחה הראשית רק בתור סיכום או תוצאה. אחד היתרונות החשובים של סאב אייג'נט הוא להפריד משימות צד מהשיחה הראשית. אם מבקש ממנו לעשות פעולה גדולה כמו קוד ריוויו, הרצת טסטים, ניתוח לוגים וכדומה, אלו בעצם משימות שיכולות לייצר הרבה מידע זמני שלא רלוונטי להמשך הפיתוח, כמו אלו קבצים נקראו, תוצאות חיפוש, שגיאות זמניות, תוצאות של קונסול ארור, בילד, לינט, מסקנות ביניים בינו לבין עצמו. כל זה יוצר הרבה רעש ומידע שלא רלוונטי להמשך הפיתוח שלנו, שברוב המקרים אנחנו לא צריכים את הרעש הזה בשיחה הראשית. ואם כל זה יישאר בשיחה הראשית, זה יכול לגרום לקלוד קוד להיות פחות ממוקד בפעם הבאה שיבקש ממנו לעשות פעולה מסוימת. הוא יכול להתייחס לפרטים שכבר לא רלוונטיים, וגם לבזבז קונטקסט על רעש במקום על המשימה הבאה שיבקש ממנו. וזה בדיוק המקום של סאב אייג'נט. קלוד קוד שולח לסאב אייג'נט משימה. הסאב אייג'נט עובד על המשימה בקונטקסט משלו, קונטקסט נפרד מהשיחה הראשית, ולבסוף הוא מחזיר רק את התשובה או את הסיכום של מה שהוא עשה. והיתרון פה הוא דו-כיווני. השיחה הראשית נשארת נקייה, כי כל המידע הזמני של המשימה שסאב אייג'נט עבד עליה לא נכנסת לשיחה הראשית, ובמקביל הסאב אייג'נט עצמו יכול להיות ממוקד יותר, כי הוא עובד בקונטקסט נפרד, עם סיסטם פרומפט, כלים והרשאות שמתאימים לתפקיד שאנחנו הגדרנו לו. ככה קלוד קוד יכול להמשיך לנהל את הפיתוח, והסאב אייג'נט מתמקד במשימה הספציפית שהוא קיבל. לפני שניצור סאב אייג'נט משלנו, חשוב לדעת שלקלוד קוד יש built-in סאב אייג'נט. זאת אומרת, קלוד קוד מגיע עם סאב אייג'נטס מובנים. כמו לדוגמה אקספלור, הוא סאב אייג'נט built-in בקלוד קוד שמיועד לחיפוש והבנה של קוד, בלי לערוך קבצים. יש לו גם סאב אייג'נט של פלן, שהוא בדרך כלל מופעל בפלן מוד, כדי לאסוף קונטקסט לפני בניית תוכנית עבודה. ברוב המקרים לא צריך להפעיל את הסאב אייג'נטס ידנית, קלוד קוד משתמש בהם כשהוא חושב שזה מתאים. אבל אם אנחנו רוצים משהו קבוע שמתאים לפרויקט שלנו, עם הוראות וכלים והרשאות שאנחנו נגדיר לו, אנחנו יכולים ליצור custom sub agent. לדוגמה, בפרויקט מתכונים שלנו, שבנוי ב-Next.js, אולי נרצה איזשהו תפקיד QA, שבעצם לאחר כל פיצ'ר שנבנה, הוא יוכל לרוץ, להשתמש בסקיל שיצרנו עם הצ'קליסט, ויעשה קוד ריוויו לפיצ'ר, וגם יפתח את הדפדפן עם Playwright MCP, כדי לבדוק שהפיצ'ר עובד כמו שצריך. אז כדי ליצור סאב אייג'נט, אנחנו יכולים להיכנס לקלוד, ולהריץ את הפקודה /agents, ושימו לב שנפתח לי פה תפריט שבו כתוב running ו-library, אז אנחנו ניכנס ל-library, שימו לב שיש לי פה כפתור של create new agent, וככה בעצם אנחנו יוצרים sub agent בקלוד קוד. אז אם אני אלחץ עליו, הוא יתחיל לשאול אותי שאלות. השאלה הראשונה היא, באיזה level אני רוצה את ה-sub agent? עכשיו, כבר עברנו על זה קודם, אם אני שומר את ה-agent בתוך התיקייה של ה.clode בפרויקט, אז הוא שמור ברמת הפרויקט. אבל אם אני שומר את זה ברמה של .clode בתיקייה הראשית, אז אני בעצם שומר את זה פרסונלי, והוא יהיה זמין לכל הפרויקטים שלי במחשב הזה, אבל אני רוצה את זה ברמת הפרויקט. עכשיו הוא שואל אותי, איך אני רוצה לבנות את הסאב אייג'נט? אני יכול לבנות את זה בצורה ידנית, ובעצם לכתוב ממש את הקובץ של הסאב אייג'נט, או שקלוד קוד יג'נרט לי את הסאב אייג'נט לפי תיאור שאני אתן לו. אז אני אבחר את האופציה שבו קלוד קוד יג'נרט לי את הסאב אייג'נט, ועכשיו אני צריך לכתוב לו תיאור של הסאב אייג'נט שלי. אז אני אכתוב לו את התיאור. אז מה שכתבתי לו פה הוא שהסאב אייג'נט אמור לעשות ריוויו לקוד בעזרת Next.js Code Review, שזה בעצם הסקיל שיצרנו קודם, ולהשתמש ב-Playwright MCP, שזה ה-MCP שחיברנו, כדי שהוא יבדוק גם את הקוד וגם שהאתר עצמו עובד כראוי. ולבסוף אני ארצה איזשהו QA report כזה, בעצם סיכום של הפעולה שהוא עשה. אז ברגע שאני נלחץ Enter, קלוד קוד יג'נרט לי את הסאב אייג'נט. לפני שהוא מג'נרט לי את הסאב אייג'נט, הוא ישאל אותי כמה שאלות. אז השאלה הראשונה הוא איזה טולס, בעצם איזה כלים הסאב אייג'נט יכול להשתמש בהם. אז אני יכול לבחור בכל הכלים, ואני יכול לבחור כלים ספציפיים. אני אבחר בכל הכלים, ויעשה continue, ואז הוא שואל אותי באיזה מודל להשתמש. אז אני אבחר בסונט,
והוא שואל אותי באיזה צבע אני ארצה לראות את הסאב אייג'נט. אז יש פה כמה צבעים, אני אבחר בצבע צהוב. עכשיו הוא שואל אותי על הממורי, בעצם על הזיכרון של הסאב אייג'נט. הסאב אייג'נט מפעולה לפעולה שומר לעצמו כל מיני תובנות ומידע על הפרויקט שהוא עובד עליו, כדי שבפעם הבאה הוא יוכל להיות יותר חכם ולתת תוצאה יותר מדויקת. אז אני יכול לשמור את המידע הזה, בעצם את הזיכרון שלו ברמת הפרויקט, שזה יהיה שמור לי פה בתיקייה הזאת. אפשר לשמור את זה בכלל או ברמת היוזר או ברמת הלוקל. אני אבחר לשמור את הזיכרון הזה ברמת הפרויקט, והוא ג'נרט לי את הסאב אייג'נט. אם אני אלחץ Enter הוא ייצור את הסאב אייג'נט הזה. קודם כל שימו לב שכבר עכשיו אני רואה פה שיש לי את הסאב אייג'נט של ה-QA Reviewer שהוא משתמש בסונט עם Project Memory. זה בעצם ה-Project Agent שלי. אבל שימו לב למשהו מעניין. בתוך התיקייה .cloud הוא יצר לי פה שתי תיקיות. האחד ה-Agent Memory שבתוכו יש את ה-QA Reviewer, שזה מה שאמרתי לכם, שבעצם בתוך התיקייה הזאת הוא ישמור כל מיני תובנות שיעזרו לסאב אייג'נט להשתפר מריצה לריצה. ובנוסף הוא יצר לי תיקייה חדשה בשם Agents, שבתוכה יש לי את האייג'נט עצמו. בעצם האייג'נט הוא קובץ מרקדאון. הוא קרא לאייג'נט QA Reviewer, והוא קינפג את הסאב אייג'נט כמו שהדרכנו אותו לעשות. אם תשימו לב למעלה, יש את הדיסקריפשן שאומר לו מתי הסאב אייג'נט אמור לרוץ. חשוב להיות מדויקים בדיסקריפשן, כי זה יעזור לקלוד קוד להבין מתי צריך להפעיל את הסאב אייג'נט. והמודל שבחרנו, הקולור, הממורי, שזה פרויקט ממורי, שזה התיקייה הזאתי שנמצאת בתוך תיקיית הפרויקט שלנו. ופה יש לי בעצם את הסיסטם פרומפט של הסאב אייג'נט שיצרנו. זה בעצם ההוראות הראשונות שהסאב אייג'נט מקבל, ביחד עם המשימה שקלוד קוד מהצ'אט הראשי שולח לו. כשיצרנו את הסקילס כבר דיברנו על הפרונט מטר, בעצם ההגדרות של הקובץ מרקדאון. לסאב אייג'נטס יש עוד פרמטרים שאפשר להוסיף לפה. אם תיכנסו לדוקומנטציה תוכלו לראות פה את כל הפרמטרים שאתם יכולים להוסיף פה. ומה שמעניין אותנו זה סקילס. כי אנחנו בעצם רוצים שה-QA Reviewer יעשה את ה-review שלו עם הסקיל שבנינו, ה-Next.js Code Review. אז בואו נוסיף את הפרמטר הזה. אז בואו נכתוב מתחת לממורי skills, וזה בעצם מערך. אז נכתוב את הסקיל שלנו, Next.js Code Review. זה בעצם הסקיל שיצרנו, Next.js Code Review. ואנחנו נצפה שהסאב אייג'נט ישתמש בסקיל הזה. עכשיו שימו לב, הסאב אייג'נט לא מוגבל רק לסקיל הזה. ברגע שאנחנו כתבנו לו skills ואת ה-Next.js Code Review, בעצם את הסקיל הזה, מה שיקרה זה שהסאב אייג'נט יטען על ההתחלה עם התוכן של הסקיל הזה, אבל הוא לא מוגבל להשתמש רק בסקיל הזה. הוא פשוט מתאים את כל התוכן של הסקיל הזה מראש, כדי שהצ'קליסט וכל התוכן שכתבנו בתוך הסקיל הזה, יהיה זמין לו על התחלת העבודה. בנוסף, נרצה להוסיף פה גם את ה-MCP Servers, שזה בעצם Playwright. זה ה-MCP Server שאנחנו מצפים שהוא ישתמש בו כדי לבדוק שבעצם כל הפלואו של האתר עובד כמו שצריך, או כל הפלואו של הפיצ'ר עובד כמו שצריך, תלוי מה המשימה שהגדרנו ל-QA Reviewer לעשות. אז עכשיו אני רואה שהדיסקריפשן הוא דיסקריפשן ארוך, ואולי לא מתאר את מה שאנחנו רוצים שה-QA Reviewer יעשה, אז אני מוחק אותו ונכתוב פה משהו אחר. אז אני בעצם כתבתי לו שאני מצפה שאחרי כל אימפלמנטציה של קלוד קוד, אם הוא יוצר פיצ'ר או מתקן באגים, שישתמש בסקיל שיצרנו Next.js Code Review, ואחרי זה יבדוק עם Playwright את הדפדפן שממש הפיצ'ר או הבאג שהוא עשה באמת תוקן בדפדפן עצמו. אוקיי, אז בואו נפעיל את הסאב אייג'נט הזה. אז בשיחה עצמה אני יוצא מהאייג'נט על ידי escape, ואני כותב לו שטרודל, ושימו לב שאם אנחנו כותבים שטרודל, אנחנו ממש יכולים לתייג את הסאב אייג'נט. בעצם אני יכול לכתוב פה QA, וממש לתייג את האייג'נט שיצרנו, הוא מזהה כבר את האייג'נט, אני לוחץ כאן, ואני יכול לתת איזשהו משימה לאייג'נט הזה. אז המשימה שאני רוצה לתת לו, test the main recipe flow. וברגע שאני אלחץ Enter, הוא יתחיל לעבוד ולעשות QA ל-main recipe flow של האתר שלנו. אז בואו נראה את זה. אוקיי, אז כמו שאתם רואים, הוא באמת הפעיל את ה-QA Reviewer Agent. אוקיי, אז הוא שואל אותי שאלה, האם להריץ את הפקודה הזאת? אז כן, תריץ את זה, ואל תשאל אותי עוד פעם. עכשיו שימו לב, הפעולה הזאת יכולה להיות כבדה, ואני יכול להריץ את הפקודה הזאת ברקע. בעצם אני יכול להריץ את כל העבודה של הסאב אייג'נט ברקע, ולהמשיך רגיל את השיחה שלי עם קלוד קוד. אבל בפעם הראשונה
הראשונה שאנחנו מריצים את הסאב אייג'נט, שואל אותנו כל מיני שאלות לגבי הרשאות, אז כדאי שהפעם הראשונה שאנחנו מריצים את הקסטום סאב אייג'נט שלנו, תהיה לא בבקגראונד, אלא ממש בתהליך כזה. אז הנה, כמו שאתם רואים, הוא שאל אותי פה עוד שאלה, אז אני אגיד לו כן. ושימו לב, אני יכול להריץ את זה ברקע על ידי קומנד B, אבל כמו שאמרתי, לא כדאי שבפעם הראשונה להריץ את זה ברקע, אני יכול גם להריץ את, באופן כללי ברקע את הסאב אייג'נט, אם אני אכתוב פה background true, אבל אני לא רוצה את זה, אז בואו נחזור לטרמינל, אוקיי, ניתן לו הרשאות גם לזה. בעצם הוא כבר פתח את הדפדפן וממש מריץ את הטסט שלו עם playwright, הוא בודק את כל הפלואו של יצירת רספי, edit רספי, delete רספי, ואם תהיה איזושהי בעיה, אז הוא יכתוב לי את זה בשיחה הראשית, וגם שימו לב שהשיחה הראשית שלי לא מתלכלכת. בעצם כל הדבר הזה, הוא קורה ממש בתוך הסאב אייג'נט. אם תשימו לב למטה, אפשר לעבור בין הצ'אטים השונים. אז אני עכשיו במיין, בעצם בצ'אט הראשי, אבל אני יכול לראות מה הוא עושה ב-QA Reviewer. אם אני אלחץ פה Enter, אז זה בעצם, כל הדבר הזה, אנחנו חסכנו מאיתנו בצ'אט הראשי. אז הנה, אני עכשיו אחזור לצ'אט הראשי. נראה שהוא בודק עכשיו מובייל. אוקיי, מצוין. אז הוא סיים את התהליך של ה-QA, ולא רק שהוא סיים, הוא גם כתב לי את התוצאות שהוא מצא. הוא בעצם מצא issues לתקן, והוא גם שואל אותי אם אני רוצה שהוא יתקן. אז ספציפית עכשיו אני לא רוצה שהוא יתקן, זה היה סתם בשביל הדוגמה. בעצם מה שאנחנו יצרנו פה בדוגמה, זה QA סאב אייג'נט אמיתי, שמותאם ספציפית לפרויקט שלנו. הוא לא רק קורא קוד, הוא ממש בודק את האתר כמו תהליך QA אמיתי. הוא קורא קבצים, מריץ פקודות, בודק בדפדפן, משתמש בסקיל שיצרנו, ולבסוף הוא מחזיר דוח מפורט רק עם הבעיות שהוא מצא. אז לסיכום, קלוד קוד הוא כלי שמאפשר לנו לעבוד עם קוד דרך שיחה טבעית, אבל עדיין להישאר בשליטה על הפרויקט עצמו. ה-CLI הוא הדרך המרכזית לעבודה עם קלוד קוד, במיוחד שאנחנו רוצים גמישות ושליטה מלאה בכל הכלים. העבודה מתוך ה-IDE, כמו קרסר או VS Code, מאפשרת לנו לראות בזמן אמת את הקבצים, השינויים והמבנה של הפרויקט. מודס מאפשרים לנו לשלוט בחופש הפעולה של קלוד קוד בכל רגע נתון. פלן מוד עוזר לנו לעצור לפני כתיבת קוד, להבין מה קלוד קוד מתכנן לעשות, ולתקן את הכיוון לפני שהעבודה בכלל מתחילה. הקובץ ClodeMD נותן לקלוד קוד הקשר קבוע לפרויקט, כדי שלא נצטרך להסביר לו בכל פעם מחדש איך לעבוד או מה זה בכלל הפרויקט הזה. סקילס מאפשרים לנו להגדיר תהליכי עבודה קבועים, כמו לדוגמה הסקיל של הקוד ריוויו שיצרנו עם הצ'קליסט הקבוע, והוא יכול לעבור עליו כל פעם שהוא יעשה קוד ריוויו. MCP מאפשר לחבר כלים חיצוניים לקלוד קוד, כמו לדוגמה גיטאב, דאטאבייסים, פתיחה של דפדפן, קריאת לוגים וכדומה. פלאגינס מאפשרים להתקין יכולות מוכנות כחבילה אחת. במקום להגדיר בנפרד MCP, סקיל, אנחנו בעצם יכולים להתקין פלאגין שמכיל כיחידה אחת את כל היכולות של הפלאגין הזה. סאב אייג'נטס מאפשרים לנו ליצור עוזרי AI מתמחים עם תפקיד ברור, קונטקסט נפרד והרשאות שמתאימות למשימה, ובסוף הכוח האמיתי של קלוד קוד הוא לא רק כתיבת הקוד, אלא בזה שאפשר לבנות סביבו workflow שלם, שבו קלוד קוד מתכנן, כותב, בודק, מתחבר לכלים חיצוניים, מפעיל סקילס וסאב אייג'נטס, ואנחנו נשארים רק לכוון את העבודה שלו. וזהו, תודה רבה שצפיתם בסרטון. אם אהבתם את הסרטון אני אשמח ללייק וסאבסקרייב, ותכתבו לי בתגובות מה הנושא הבא שתרצו סרטון עליו, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.